נבחרת משותפת של מכבי הפועל תל אביב ניצחה בתוצאות 3-2 את הקבוצה האיטלקית לאציו. במשחקה השלישי של הקבוצה האורחת בארץ נכחו אורחים רבים, ביניהם הרמטכ"ל, נציגיה הדיפלומטיים של איטליה וארגנטינה וקהל ספורטאים גדול. לאחר התחלה מהירה של הקבוצה המארחת, גילתה לאציו שניצחה בשני משחקיה הקודמים בישראל התנגדות חזקה יותר שגרמה להאטת קצב ההתקפה הישראלית. אף על פי כן נעשה המשחק ער, סוער, מתוח ומסוכן. אולם חודרוב היה על הגובה ועל הארץ. והנה הגול המכריע. השמחה